פשוט כל הקהל הקדוש. אנחנו נמצאים היום בעוד ערב הושענא רבה. בהושענא רבה לא כתוב בגמרא, זה אתם יודעים, מקווה שיודעים. הגמרא אומרת זה הגמרא, הנה פה. לולב וערבה 6 ו7. כתוב בגמרא לולב וערבה 6 ו7. מה הכוונה? לפעמים לולב היה במקדש 7 ימים, לפעמים 6. איך זה? בכוונה נעבור לערבה. ערבה, אז אומרת הגמרא, יום שביעי שערבה יכול בשבת, ערבה 7, בשעה קודם 6. אם פה מדובר על בית המקדש, בעיקרון זה אחד הדברים. לולב, כידוע, אנחנו בסוכות, לקחתם לכם ביום הראשון, וערבה 7, ושמחתם לפני השם לוקחם 7 ימים. בכל ארץ ישראל יום אחד, בבית המקדש 7 עם לולב. ערבה רק במקדש, איפה זה כתוב? לא כתוב. זה עלם. מה זה עלם? A למד מם, לא א' למד מם, A למד מם. מה פירוש עלם? הלכה משה מסיני. היסוד של הערבה, הלכה משה מסיני. דין מיוחד שמופיע בתורה בכלל, ולכן תכף נראה את כל ההלכות שלו המיוחדות, שבעיקרון הוא דוחה שבת. ואינו השאלה אינו למה היום לא דוחה שבת? למה הושענא רבה לא דוחה שבת? מה? הוא לא יוצא בשבת, יפה מאוד, הוא לא יוצא בשבת. זה נכון, ותכף נראה בגמרא את כל הסוגיה. בעיקרון בבית המקדש הושענא רבה היה חי בשבת, דוחה את הערבה, דוחה את המקדש, דוחה את השבת. אם זה בשאר ימים זה לא דוחה. זה מה שכתוב במשנה. והגמרא שואלת למה? למה הערבה דוחה שבת ביום דווקא, וגם כן ביום השביעי ולא בכל יום? כלומר, כמו שלולב, העיקרון שלו, שלולב ביום הראשון הוא העיקר, כי אז גם במקדש וגם בארץ ישראל כולה זה מהתורה. שאר הימים במקדש שבוע, בארץ ישראל בכלל, במקדש קיים, לא היו נוטלים לולב בכלל, רק יום אחד. ובבית המקדש כתוב, ושמחתם לפני השם לוקחם 7 ימים, לומדים חז"ל שזה היה עם לולב. עכשיו הגמרא אומרת, את הגמרא השנייה, מה אומרת? שואלת מאיפה, שנייה אחת, דקה, יש לי פה בלגן בגמרות, שנייה. כן, הגמרא אומרת ככה, הערבה 7 כיצד? הדבר הראשון הגמרא שואלת, מה הייתה אחרי שבת? אמר רבי יוחנן, כדי לפרסמה שהיא מן התורה. תקנו יום אחד שדוחה שבת כדי לפרסם שזה מהתורה. בסדר? כלומר, כל הנקודה היא, ותכף נראה, זה הכי חמור, זה תוספות מדבר, תכף נראה, שהערבה דוחה שבת כדי לפרסם שזה מהתורה. יש יסוד גדול, זה סוד, לא מופיע בתורה, ואנשים לפעמים מזלזלים בזה, לכן הערבה דוחה שבת. שואלת הגמרא, אז גם לולב אותו דבר. אומרת הגמרא, אז הגמרא אומרת גם למה לולב לא דוחה שבת כל השבוע. אומרת לנו גזירה משום דרבה. יש לנו גזירה כידוע, אם חל בשבת לא תוקעים בשופר, לא תוקעים לולב. מדוע? שמא יעבירנו. אומרת הגמרא, אז לכן לולב לא גבוה. אומרת הגמרא, יהיה אחי ערבה, אז אם ערבה, אז איך אתה מתיר ערבה? הרי גם ערבה, יש גזרה שמא יעביר 400 בשביל הרבים.
אומרת הגמרא, מי מביא את הערבות? מי מביא את הערבות? זה בדיוק ההבדל, בואו תקשיבו את הנקודה. תכף נראה את המחלוקת הגדולה, אבל בעיקרון, לפי הגמרא, מי מביא את הערבות? שלוחי בית דין מביאים את הערבות. לא, זה לא כל אחד ואחד, זה לא כמו לולב, כל עם ישראל חי בלולב, הערבה שלוחי בית דין מביאים אותה למקדש. שלוחי בית דין למקדש הם אנשים צדיקים, לא יהיה גזירה שיעבירנו. עכשיו, מה עושים בערבה? זה הגמרא שואלת מיד אחרי זה. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, ופה קשור, אז אם ככה, גם עכשיו שלא ידחה, כלומר, שימו לב לנקודה, תכף נסביר יותר בהרחבה. כמו שאני מסביר, בזמן המקדש היו עושים במקדש הלכה משה מסיני לטול ערבה. אומרת הגמרא, מסביר רש"י, אם ככה, אז גם אצלנו שנה רבה ידחה שבת. מה הפשט? נסדר שלא כולם יתלו לולב, ערבה, לא כולם ישבתו ערבה, יבואו שלוחי בית דין, הם ייקחו את הערבה ויתלו אותה. כך אומרת הגמרא. הגמרא אומרת שתי פירושים. פירוש אחד אומר, מי זה? לא מקלה, שועדה לא מקלה, לא יוצא בשבת. הגמרא אומרת מסכת פה בגמרא, לא יוצא בשבת. זה דעה אחת. תקשיבו טוב, וזה פה התוספות מביא ירושלמי, שירושלמי אומר, היו מסדרים גם בזמן שהיום קדשים על פי הראייה, היו רואים שעוד מעט יוצא יום ראש השנה ביום ראשון, היו מעברים את השנה. זאת אומרת שראש השנה יהיה ביום שני. לא מסדרים ביום ראשון. עכשיו הגמרא אומרת, שימו לב, וזה בדיוק הנקודה. אומרת הגמרא, זה היסוד הגדול. יש שתי דברים היו דואגים, שראש השנה לא יהיה בשבת. למה? למה ראש השנה שלא יהיה בשבת? לא תוקים. וגם שהערבה לא תהיה, שהושענא רבה לא יהיה בשבת. הוא אומר את הירושלמי, כשיש לך או זה, את מי אתה דוחה? אתה לא אכפת לך שראש השנה יהיה בשבת, העיקר שהערבה לא תהיה בשבת, שהערבה לא תהיה בשבת. למה? זה תירוץ שני. תירוץ ראשון, וכך אומר תוספות. נכון, שופר זה דאורייתא, אם ראש השנה לא יהיה בשבת, לא יתקעו בשופר, בדאורייתא, יום השני זרק דרבנן, בסוף באותה שנה לא תוקעים. לפני שנתיים שהיה שמחת תורה לא תקעו בשבת. אבל בהושענא רבה יותר חשוב. למה? כי זה אומנם זה דרבנן, ותכף נראה, זה אפילו פחות מדרבנן אפילו, בכל ארץ ישראל, אבל כדי לפרסם את זה. אומר תוספות, כיוון שיבואו לזלזל, אנחנו מחמירים בערבה. דואגים שהושענא רבה יהיה כל שנה ושנה. ושימו לב, ככה גם היום, אתם יודעים, לא עדו ראש. מה פירוש לא עדו ראש? ראש שנה לא יוצא ביום ראשון. למה? כדי הושענא רבה לא יהיה בשבת. וגם אתם, גם אני, מיום שנולדנו, יש הושענא רבה. אין כזה דבר, אין שנה בלי הושענא רבה. אין שנה בלי הושענא רבה. יש שנים שלא תוקעים בשופר, ואין שנים שאין הושענא רבה. למה? זה העיקר. נכון, זה דרבנן, אבל זה פי אלף יותר חשוב. זה הנקודה הראשונה, תזכרו, וזה היסוד. ערבה, הושענא רבה, זה הכי חשוב, זה אומר ירושלמי. מסביר התוספות, זה אומנם דרבנן, אבל כדי שלא יזלזלו, אנחנו דואגים שהושענא רבה יהיה כל שנה ושנה, ואתם יודעים, לפי הלוח, יש שנים שראש השנה חל בשבת, ולא תוקעים. לפני שנתיים לא תקענו. אתם זוכרים שנה הזאת של המלחמה? כשהתחילה המלחמה, באותה שנה לא תקענו בשופר. אבל את הערבה אין שנה שאתם לא חובטים ערבות,
אין שנה שלא עושים את הערבה. זה קודם כל היסוד, לזכור שזה העיקר הושענא רבה, זה הערבה. תדבר על הערבה, מה זה הערבה? מה שאומר השפת אמת, היסוד הגדול, מה זה הערבה? הערבה, הנקודה שלה יותר חשובה מהכל, זה אומנם דרבנן, ותכף נעבור שלב. מאיזה דין בכלל לא לוקחים ערבה? איפה זה כתוב? בגבולים. אמרנו, בית המקדש זה הלכה למשה מסיני. בגבולים, מה זה בכלל? אז פה יש מחלוקת, שימו לב. טוב, את הגמרא בואו נראה מחלוקת. ערבה, אין לכם דפים, כי לא קיבלתם דפים. טוב, אז בעל פה אני אגיד לכם הכל. ערבה יש מחלוקת יסוד נביאים או מנהג נביאים. מה פירוש יסוד נביאים? יסוד נביאים אומר, זה הנביאים תקנו את חגי, זכריה ומלאכי תקנו את זה. ולעומת זה אומר רבי יהושע בן לוי, וכך הלכה, זה מנהג נביאים. מה נפקא מינה בין יסוד למנהג? מה נפקא מינה? טוב, איך אתם כשאופתים את הערבה, מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? אתם לא אומרים, שתהיו בריאים. מה אתם אומרים? חבית, חבית ולא בריא, זה הספרדים. מה האשכנזים אומרים? אתם שכולם פה ספרדים פה. כל מבשר מבשר ואומר. כופתים את הערבה, כל מבשר מבשר ואומר. ספרדים אומרים, כמו הגמרא, חבית, חבית ולא בריך. מה פירוש חבית, חבית ולא בריך? אומרים חבית, חבית ולא בריך. מה זה? חבית, חבית ולא בריך, פירוש חובטים את הערבה ולא מברכים. בסדר? זה הכוונה. זה ההבדל, יסוד נביאים או מנהג נביאים. עכשיו נסביר את הגמרא, שתי המהלכים, אחרי זה נראה שלב שני מה עושים. לכן הספרדים כשחובטים את הערבה, ועל מה חובטים זה אתם יודעים? על מה חובטים? ספרדים על מה חובטים? על האדמה, לא על הרצפה, על האדמה. אשכנזים על מה חוטפים? על מה חובטים? על הרצפה 5 ועל פה 5. על הכלי, על הספסל או על הכיסא עוד 5. ברור? לוקחים 5 ערבות, 5 חבטות. ספרדים על האדמה, אשכנזים על הקרקע, לא משנה על הרצפה, ואחרי זה על הכלי עוד 5 פעמים. זה ברור? תזכרו עכשיו. לכולי עלמא כמובן לא מברכים, כי הגמרא אומרת, בשתי סיפורים הביאו לרב, ורב חבית, חבית ולא ברך. זה הפירוש, חבית, חבית ולא ברך. פשוט להזכיר לך, לא לברך, זה הכל. למה? כי זה אפילו לא יסוד נביאים, זה מנהג נביאים. מה פירוש מנהג נביאים? איזה נביאים תקנו את זה? הנביאים האחרונים. מי זה הנביאים האחרונים? מי זה הנביאים האחרונים? חגי, זכריה ומלאכי. הנביאים האחרונים, תחילת בית שני, הם תקנו גם, ידעו שזה יהיה בית המקדש יחרב, תקנו בגבולין גם כן לעשות ערבה. מנהג ולכן לא מברכים על זה. ברור? זה הנקודה השנייה. הלאה. נקודה שלישית, גם זה, מה עושים עם הערבה? קודם כל, בבית המקדש נתחיל, בבית המקדש, איפה הם לוקחים את הערבות? מאיפה לוקחים את הערבות? מאיפה הם לוקחים את הערבות? כמו שאמרנו, מי לקח את הערבות? שלוחי בית דין. מאיפה הם מביאים את הערבות? היו מביאים את הערבות ממוצא. למה נקרא מוצא? הגמרא אומרת, למה זה נקרא מוצא? שמה מקום שלא משלמים מיס, כיוון שהיה ערבות לבית המקדש, לא משלמים מיסים, לוקחים את הערבות. באיזה גודל היו הערבות שמה? כמה אמות היו הערבות? 11 אמה, 5.5 מטר. למה 11 אמה? כמה היה גובה המזבח? 10 אמות. היה עושים על היסוד 9, וכדי שיהיה למזבח
על המזבח ייפול על המזבח עוד 2, 11. מה הנקודה ב-11? זה אני צריך ללמד אתכם את הנקודה הכי חשובה, גם 11, מה זה 11? איפה יש לנו עוד 11? איפה יש עוד 11? כל בוקר, מה אנחנו אומרים? אתם לא רואים פתאום הקטורת, יוצאים החוצה כבר כשמגיע לפתאום הקטורת. כמה סמנים יש בפתאום הקטורת? 11 סמנים. מה הנקודה ב-11? זה גם ביום כיפור, לפני שבועיים, וזה אותו דבר. שנה רבה, המשך של יום כיפור, ונסביר בהרחבה. מה הנקודה? אצלנו 11 סמנים. מה זה 11 סמנים? וזה תמיד יסוד. ערבה 5.5 מטר. דרך אגב, היום יש כאלו צדיקים, ולפני כמה שנים התחילו עם זה. הם הולכים לא מביאים ערבות כמו, קונים כמה ערבות כאלו, כמה יש לכם ממש, כמה זה, 3 טפחים, יודע כמה, מביאים מהירדן, אמור 5.5 מטר. 11 אמה, 5.5 מטר. באמת זכר לערבויות של הערבה. למה הם היו 11 אמה? ותק מסביר מה זה, מה התפקיד במזבח. זוקפים אותם על המזבח, אלא מה יש מחלוקת, וזה בדיוק המחלוקת. 11 אמה זה מתחיל מהאדם הראשון. האדם הראשון נקרא שבת בראשית, השבת הקרובה, בעיקר אומרת הגמרא בסנהדרין, כל המוסיף גורע. מה פירוש כל המוסיף גורע? פירוש. מה האדם הראשון אמר לאשתו? לא לי. מה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון? מה לעשות עם עץ הדעת? לא לאכול. מה הוא אמר לאשתו? לא לגעת. מה הייתה הטעות שלו? בואו נסביר בשנייה שתבינו עד הסוף יותר טוב. בעיקרון הוא צדק ולא צדק. מה הוא צדק? זה כל החיים שלנו לעשות סייג למצוות. אתה עושה את המצוות לא עד הסוף, תמיד אתה לוקח סייג, לא ליפול בעד הזוועה. רק הוא לא אמר לה שזה הסייג שלו, הוא אמר לה, הקדוש ברוך הוא אמר לא תיגעי, וזה היה לא נכון. ואז הנחש שם אותה לנגוע, לא קרה כלום, ואז הוא אמר גם תאכלי. זה יסוד, כל המוסיף גורע, וככן אנחנו תמיד 10, 11, לא טוב. לכן בקטורת כמה סמנים יש? 11. 10 טובים, מה יש 11? חל בנה. חל בנה, מה חז"ל אומרים? ריח רע. מה גימטריה חל בנה באגב? בגץ. אבל בסדר, זה גם אמן וגם חל בנה, הכל באותו דבר. עכשיו, אבל זה עכשיו יותר. מה חז"ל אומרים? עם חיסה אחת מכל סמניה, חייב מיתה. היסוד של הקטורת, יש לך 10 ויש לך גם את הפושעים. לכן אמרנו ביום כיפור, אתם זוכרים בהתחלה מה אמרנו? בישיבה של מעלה, בישיבה של מטה, ומטריד להתפלל עם העבריינים. כך התחלנו את יום כיפור. למה? כי ביום כיפור הכהן הגדול נכנס עם הקטורת לקודש הקודשים. ולכן כולם ביחד, כולל הרשעים, כולל הפושעים, כולל כולם. זה גם כן אחד הדברים שאנחנו בהושענא רבה עכשיו, אני אומר את זה חריף, אנשים מתבלבלים. כל יהודי כפשוטו מתפללים שיחזור בתשובה. כל יהודי. לא משנה איפה הוא, לא משנה מה הוא מדבר, לא משנה מה הוא חושב. אתה מתפלל שיחזור בתשובה. לכן אמרנו ביום כיפור, כולם כולל כולם. אני תמיד אומר חריף, ותזכרו זה תמיד. שאומרים כל הרישה כולה כעשן תכלה, ואת החמאסניקים, ואת השולחים שלהם, ואת הטרומפולינה, כל משונאי ישראל. כל השונאי ישראל למיניהם. כולם, כל הרישה כולה כעשן תכלה. כשאנחנו אומרים להחזירנו בתשובה שלמה, נגיד עוד מה בשחרית, נתפלל על כל יהודי ויהודי. לכן ביום כיפור, אהרון הכהן נכנס עם כולם לבית המקדש. עכשיו, מה זה אומר לנו? אותו דבר בערבה. הערבה 11 אמה, לא סתם, 11 אמה בדיוק. גם הערבה, כידוע, זה מכירים את המדרש המפורסם. מה כתוב במדרש המפורסם? יש לנו 4, נכון? 4 מינים בלולב. מה כתוב על הלולב? על הלולב, על האתרוג. מה כתוב על האתרוג? יש בו ריח ויש בו טעם. לולב, מה יש בו? טעם ולא ריח, הדס ריח ולא טעם. ולכן גם כן, מה מברכים על הדסים בפסמים? זה גם כן אנשים מבלבלים, מה מברכים על הדסים?
כשאתה מריח בהדס, מה אתה מברך? עצי, בורא עצי בשמים. ענף עץ אבות. והערבה, מה יש בה? אין בה טעם ואין בה ריח. כלום. ובכל זאת אנחנו לוקחים, שימו לב, הלכה משה מסיני, דווקא את הערבה ולא שום דבר אחר. מדוע? זה מסמל אותנו את עם ישראל. עם ישראל זה הערבה. אין בו כלום, שום דבר. מה הכוונה אין בו שום דבר? קודם כל יש בו נשמה. כל יהודי ויהודי יש בו נשמה של יהודי. לכן חובטים דווקא בערבה ולא בשום דבר אחר. בהושענא רבה, גם ביום כיפור, יום הדין הגדול, הושענא רבה, כל המצווה היא בערבה. הערבה למזבח, לוקחים דווקא את הערבה, ולקחו הערבה, אמרתי לכם כמה? 11 אמה. בסדר? זה היסוד. 11 אמה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה. אנחנו עושים את זה היום פחות, אבל זה מייצג את עם ישראל כולו. עכשיו, מה עושים הערבה? זה גם כן, שימו לב. אנחנו אומרים הושענות 7 פעמים. כאן למה 7 פעמים? למה 7 פעמים? מה הקיפו 7 פעמים? חומות יריחו הקיפו 7 פעמים, גם פה 7 פעמים מקיפים את המזבח. למה את המזבח? כמו שאמרתי, ערבות, זכר למקדש, אין לנו היום מקדש, מה יש לנו במקום זה? המזבח. שאנחנו מקיפים היום, וזו עוד נקודה הכי חשובה, את מה? את הבמה עם ספר התורה. לכן אנחנו נוצאים בתפילה בהושענא רבה את כל ספרי התורה מוציאים, הכל, לא אחד, כל ספרי התורה ומקיפים. מדוע? כשאין מזבח, מה מכפר עלינו? זה הגמרא במגילה ל"א. זאת התורה לעולה והקורבנות. מה מכפר עלינו כשאין מזבח? התורה. יסוד הכל זה התורה, לכן אנחנו מקיפים את התורה, לא את המזבח, לנו בית מקדש, מקיפים את התורה בדיוק. עכשיו נסביר בעוד נקודה אחת, שלכן נרחיב עוד כמה דברים. זה גם סוגיה. במה מקיפים את המזבח? את המזבח, במה היו מקיפים? במה מקיפים את המזבח? אז בואו נסביר בדיוק וגם עושים. היום אנחנו מקיפים, במה אנחנו מקיפים את הבמה? עם מה? עם הלולב או עם הערבה? אנחנו היום, שימו לב, מקיפים עם הלולב בלבד. בעיקרון, אני אסביר בשנייה, זה מחלוקת בגמרא. והגמרא מביאה מחלוקת. האם היו מקיפים בלולב או בערבה? והגמרא מביאה, גם זה דיון, כמו שהתחלתי בהתחלה, המאבק עם הצדוקים היה אותו דבר על הערבה. כיוון שהערבה, כמו שאמרתי, לא כתובה בתורה, לא כתוב בתורה, לכן דווקא זה על זה הוויכוח עם הבייתוסים. לכן חז"ל מתארים, וגם זה, שמעו את הסיפור, אתם מכירים? היה שנה אחת, הכינו ערבות כמו שצריך, היה שבת, כמו שאמרנו, הושענא רבה דוחה שבת, נכון? במקדש היה דוחה שבת, היה יוצא ודוחה שבת. אומרת הגמרא, הנה, מעשה שחל שביל להיות בשבת והביאו מורביות של ערבה. מורביות של ערבה זה הערבות האלו 11 אמה, כמויות לבית המקדש. מה עשו הבייתוסים? החכמולוגים האלו נטלום ושמו אותם תחת אבנים. למה? מוקצה. שבת, מה יעשה? לא יהיה. עכשיו שימו לב, מי הציל את המצב? מי הציל את המצב? אומרת הגמרא, 100 ארצות הצילו את המצב. מה הם עשו? זה מחלוקת. רש"י מסביר, וכל השנים למדתי כמו רש"י, שבאמת הם באו, זרקו את האבנים, לקחו את הערבות. כלומר, עברו על איסור מוקצה בשוגג. הם כי הם לא ידעו מה יש, המרצים לא ידעו מה זה איסור מוקצה, ראו את הבייתוסים, שמו את האבנים, העיף את האבנים, לקחו את הערבות.
וזקפו ואז לקחו את הערבות, שמו אותם לצדי המזבח. למדך, למה שהביתוסים אומרים אין חיבוט ערבות דוחה שבת? אצל הביתוסים איך זה דוחה שבת, שבת שבת, וזה דרבנן, וחז"ל אמרו בדיוק הפוך, זה דוחה שבת. אבל ככה 100 ארצות הצילו את עם ישראל. אומר רש"י, ככה מסקנה, חיבוט ערבות דוחה שבת. מה פירוש? מה זה חיבוט ערבות? גם זה תדעו מחלוקת. לפי רש"י, וכך אנחנו עושים האשכנזים. חיבוט ערבות, מה זה? בבית המקדש היה 3 דברים. לוקחים את הערבה, מנענעים אותה, מקיפים את המזבח בערבות, ואחרי זה עוקפים על המזבח. כך אומר רש"י. כלומר, לפי רש"י, גם ההקפה הייתה בערבה, גם היו מנענעים אותה, ואחרי זה, אצל הרש"י לא היה חיבוט, היה נענוע. אבל אנחנו נוהגים כמו הרמב"ם, כמו הזוהר הקדוש, לחבוט. אבל לכתחילה, אשכנזים נוהגים, ככה אנחנו עושים מחר, לוקחים, מנענים את הערבות קצת, ואחרי זה חובטים. ברור? זה אשכנזים, גם מנענים לפי רש"י, גם נענוע, גם הקפה וגם חביתה. להלכה אנחנו היום נוהגים, ולכן יש מחלוקת האם חובטים בלולב מקיפים בלולב ובערבה. להלכה אנחנו עושים כמו הארי הקדוש, מקיפים בלולב, חובטים בערבה, וכמו שאמרתי, ספרדים אומרים חבית חבית ולא בריך. מה אנחנו אומרים? כל מבשר מבשר ואומר. זה גם אשכנזים, גם ספרדים, סוף ההושענות, כל מבשר מבשר ואומר. מה הפירוש? ופה נרחיב את היסוד, וזה לשים לב. קצת יותר בהרחבה על חג סוכות, תבינו את הסוגיה. חג הסוכות בנוי משניים. יש גויים בסוכות ויש יהודים בסוכות. איפה הגויים יש בסוכות? 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. אומרת הגמרא בנוני עמוד ב', למה מביאים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם? ואגב, זה יותר מסובך, מי קיבל נבואה בבית המקדש? בירושלים בסוכות? מי? לא קראתם. טוב, הייתם ביום כיפור בתפילה, שאלתם מנחה, עשו שם הפטרה. איזה הפטרה הפטרתם? יונה. מי זה אבא של יונה? איך קוראים לו? יפה מאוד. טוב, אתם לא מכירים את ירושלמי, אז נקצרת ירושלמי, רק בשתי דקות ירושלמי, שתבינו את הסוגיה. יונה בן אמיתי, מאיזה שבט היה? טוב, לא יודעים. תקשיבו טוב. הוא שומע ירושלמי ככה. היה שם, היום הייתם פעם את עובדיה, כך היה, אתה יודע מה זה רב מקדים? יודעים מה זה רב מקדים? לא יודעים מה זה רב מקדים? טוב. היום הרב יצחק יוסף מדבר מוצאי שבת, נכון? לפניו יש רב מדבר לפניו, נכון? קוראים לו רב מקדים. חושבים שזה המצאה של ימינו, כך גם הרב עובדיה, לפני הרב עובדיה תמיד היה מדבר מישהו, תמיד חכם מדבר שיעור מקדים ואחרי זה בסוף הרב עובדיה, ככה היה מקובל. חושבים שהמקור הוא היום, אבל דעו לכם, זה ירושלמי בסוכה, עוד לא גמרתי ירושלמי, אבל לאט לאט. מה אומר ירושלמי בסוכה? זה הגמרא מספרת ככה. מספרת הגמרא ככה, היה שניים, לוי ורב יהודה בר נחמן. שניהם היו רבנים מקדימים לפני רבי יוחנן. רבי יוחנן היה מדבר אחר בסוף, כמובן גדול הדור, לפניו היה לוי ורב יהודה בר נחמן. הם היו מקבלים כסף אפילו בשביל זה, נותנים דרשה לפני. קם לוי ואומר, יונה בן אמיתי מאיזה שבט? שבט אשר. למה? כתוב אשר, כתוב בספר שופטים, למדתם ספר שופטים, היה בחומר, ירד במיקוד או לא ירד במיקוד? ספר שופטים פרק א', אשר לא הוריש את יושבי צידון. ומה הקשר ביר הנשר שיונה בן אמיתי משבט אשר?
צידון, אשר זה שייך לצידון, בסדר, תודה רבה, גם זה ידע כללי שאנחנו, לבנון שייכת לנו, עד צידון זה של זבולון, מצידון וצפונה זה אשר, בסדר? ואתם יודעים שאשר זה הגבול הצפוני של ארץ ישראל, זה אי שם סוף לבנון או טורקיה, אבל נגיע לזה בעזרת השם, נגיע לשם. בכל אופן, מה הראיה? לירושלים היה ברור מה שכתוב בזוהר הקדוש וכתוב בכל הספרים. אמיתי, מי זה אמיתי? זה אליהו הנביא, שאת מי הוא יחיה, אתם יודעים, את זוכרים במלכים, היה בחומר, את מי הוא יחיה? את הבן של מי? של האישה הצרפתית, איפה היא גרה? בצידון. תסתכלו שם במלכים, לא בחומר, אבל מלכים א', שהוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לאישה הצרפתית שגרה בצידון. והילד שהוא החיה אותה, אליהו הנביא, זה יונה בן אמיתי. ברור? כלומר, האמא שלו זאת האישה שגרה בצידון, לכן יונה הוא משבט אשר. וכשאנו אומרים יונה בן אמיתי, זה לא האבא הביולוגי, זה האבא, זה הנביא שהחיה את יונה הנביא. ולמה הוא נקרא אמיתי? למה הוא נקרא אמיתי? כי האישה כשהוא הכי את בנה, מה היא אומרת? אתה ידעתי כי איש אלוקים אתה, ודבר השם בפיך אמת. אנחנו אומרים נכון, מאיפה לוקחים את זה? אנחנו אומרים בתפילה, אמרנו ראש השנה, ודברך אמת וקיים לעד. מאיפה לקחו את זה? מהצרפתית. ודבר השם בפיך אמת, לכן הוא נקרא אמיתי, כי אצל אליהו הכל אמיתי. ברור? נחזור לסוגיה. אז לוי אומר, יונה בן אמיתי משבט אשר, כתוב אשר לא צבא צידון, ואם מצידון, אז סימן הוא מאשר. קם רבי יוחנן אחריו, מי מדבר אחריו? אמרנו רבי יוחנן, נכון? מה אומר רבי יוחנן? לא. מי זה יונה בן אמיתי משבט זבולון? מאיפה לומדים? כתוב בנביא, במלכים, שיונה בן אמיתי, הנביא מגת החפר. מאיזה ערעור יונה בן אמיתי? מגת החפר. כתוב בספר יהושע, זה בטח אתם לא זוכרים, בנחלות, כל נחלות השבטים, בגת החפר, באיזה שבט זה? שבט זבולון. בסדר? אז יש מחלוקת. לוי אומר, מאשר. רבי יוחנן אומר, מזבולון. מה קורה? שבוע הבא אומר לוי ליהודה בן, היה צריך אמרת, היה לוי ליהודה בן נחמן, אחד פעם שבוע. שבוע הבא אמר לו, תקשיבו טוב, וזה דיני ממונות. לוי אומר ליהודה נחמן, קח את הכסף, תן לי לדבר. שלא יפסיד את הכסף כמובן, זה אני אומר גם פה, תיזהרו תמיד דיני ממונות, עד הסוף ועד הסוף ועד הסוף. ואגב, אני גם אומר על העתקות בבחינות, אתם לפעמים לא יודע איפה, בכל מקום שתהיו, אתם יכולים לנצח את אגד, אף אחד לא יראה שהם שקרים. תזכור מה שיונה בן אמיתי, דבר השם בפיך אמת. אצלנו בישיבה, שקרנים הביתה. תזכרו תמיד, כל הזמן כלפי שמיה. כל הזמן תסתכלו כלפי שמיה. שקר, אף אחד לא רואה שאתה משקר, אף אחד לא יודע, ניצחת את אגד, שיקרת, העתקת, אל תתבלבל. אל תתבלבל! דבר השם בפיך אמת, ודברך אמת וקיים לעד. כל חיינו להידבק בנתיו של הקדוש ברוך הוא. ולכן לוי בן נחמן רוצה לדבר, הוא נותן את הכסף ליהודה בן נחמן, הוא מדבר. מה הוא אומר? הוא עושה שלום. אנחנו סוכת שלום, זה אתם יודעים באגב? אנחנו אומרים פה סוכת שלום. למה תכף נסביר לכם תקף למה זה שאומרים סוכת שלום, גם זה תכף נגיע. גם קשור לכל מבשר ואומר. נסביר אחר כך. אבל אומר לוי, תדעו לכם, שנינו צודקים. אמא שלו מאשר, אבא שלו מזבולון. שנאמר וירכתו עד צידון. הירך של זבולון זה צידון, זה אשר. יונה בן אמיתי, אבא שלו מזבולון, אמא שלו מאשר. טוב? הכל טוב. הלאה. מה הקשייה?
זה למדתם ביוסף היונה, בפסוק הראשון עוד היו ערים, לאיפה היונה הולך, לאיזה מקום הוא הולך, לאיזה נמל הוא הולך, לברוח? איזה נמל אבל הוא הולך? תרשישה, נכון, אבל לאיזה נמל הוא הולך? יפו. למה יפו? שואל הירושלמי, לפי החשבון הזה, שיונה בן אמיתי מאיזה שבט הוא? אשר וזבולון. איפה זה אשר זבולון? כמו שאמרנו, זבולון זה עד צידון, או שנקרא עוד 50 קילומטר צידון, אשר יותר צפונה, מה הוא עושה ביפו? הרי הוא ברח, נכון? ואתם יודעים, כתוב ויתן שכרה. מה פירוש ויתן שכרה? מה חז"ל אומרים? מה, הוא שילם את כל השכר, כי הוא רוצה, הרי אמרו לו, החבר'ה, הספינה אמרו לו, עד שהספינה הוא מתמלאת, כמו אוטובוס, אני לא נוסע. אמר, קח את כל הכסף, אני הולך. מפה לומדים דרך אגב זה גמרא בנדרים, שנויה היה עשיר, לכן הוא נתן את כל הכסף ותן שכרה כל שכר. שואל ירושלמי, מה הוא עושה ביפו? איפה היה צריך להיות? בעכו, לא ביפו. הוא צפוני, מה הוא רוצה לברוח כמה שיותר מהר, מה הוא הולך ליפו? זה כמו שאני עושה עכשיו למצפה דרך חיפה. אני עושה עכשיו אחרי זה הביתה למצפה, נסע דרך חיפה. מה, תגיד לי, מה הוא הולך ליפו? מה אומרים חז"ל? וזה בדיוק התשובה. יונה בן אמיתי קיבל את הנבואה שלו, לא בגת החפר. איפה הוא קיבל את זה? בירושלים, עיר הקודש, בחג הסוכות, בשמחת בית השואבה. מה זה נקרא בית השואבה? בבבלי כתוב, למה נקרא שמחת בית השואבה? בגמרא בבבלי כתוב, שבתם מים בששון, בירושלמי כתוב, שואבים רוח הקודש. יונה בן אמיתי קיבל רוח הקודש מתי? בחג הסוכות בירושלים. ואז הוא מנבא על הגויים. כיוון שזה חג של הגויים, וקראתם את ההפטרה, גם ההפטרה של שבת יום הראשון, הגויים שלו בחג הסוכות, גוג ומגוג. למה קראנו גוג ומגוג בשבת? למה? אומר רבי גאון, בטור, אתם יודעים, קוראים בתורה, מה קראנו בתורה בשבת אתמול? נכון, איזה פרשה קראנו? כי תישא, הרי אתה אומר אליי. זה קוראים גם בחול המועד פסח, גם בחול המועד סוכות. אתם יודעים למה? בקצרה בשנייה, כי יש שם גם שבת, גם לשמור על היום טוב, חג המצות וחג הסוכות, וגם מופיע שם חול המועד. את חג המצות תשמור 7 ימים, וזה אומר לנו, אני אומר תמיד לאנשים חושבים שחול המועד זה יום חול רגיל, זה לא חול המועד, זה מועד קטן. לכן קוראים את זה. מה מפטירים בפסח? מה מפטירים בשבת חול המועד? חזון העצמות היבשות, כך אומרת הגמרא במגילה, בסוכות את גוג ומגוג. למה? אומר רבי גאון, יש לנו מסורת באבותינו, תחיית המתים תהיה בפסח, מלחמת גוג ומגוג בסוכות. מדוע? זה החג של הגויים. מתפללים על הגויים, מביאים 70 פרים, וגם יונה בינתיים מקבל נבואה על הגויים בחג הסוכות. ולכן הוא ישר בורח ליפו, הכל ביפו. ברור? הכל קשור לאותה נקודה, זה חג גם של הגויים. גם של הגויים. ואגב, אתם רוצים עוד משהו קטן מהגר"א? אז זה אתם שמים לב, כמה פרים יביאו מחר? כמה מחר נקרא בתורה, כמה פרים יהיו? 7. כמה אלים? אלים 2, 14 כבשים. מה עוד חוץ מזה? עוד קורבן אחד יש? שעיר עזים, יפה מאוד. עכשיו שימו לב, אתם לא שמים לב, תסתכלו בחומש מחר. ביום הראשון כתוב שעיר או שעיר עזים? ביום הראשון מה כתוב? שעיר עזים. ביום השני מה כתוב? שעיר עזים. ביום השלישי מה כתוב? שעיר. ביום הרביעי מה כתוב? שעיר עזים. ביום החמישי שעיר. ביום השישי שעיר, גם אחר יהיה כתוב שעיר. מה זה? פעם שעיר עזים, פעם שעיר, מה זה? אומר רבנו הגר"א, אתם יודעים חשבון קצת? ביום ראשון כמה פרים הביאו? כמה יום ראשון הביאו פרים? 13. ביום השני 12. ביום הרביעי כמה? 10. כולם 35. יש, הוא אומר הגר"א,
יש 70 אומות העולם, יש 2 מפקדים, עשיו וישמעאל, כל אחד זה 35. שעיר זה עשיו, שעיר עזים זה ישמעאל. לכן ביום הראשון שיש בעשירי 35, חצי חצי, ברור? ו11, 9, 8, 7 גם 35, בסדר? ברור החשבון? זה רבנו הגר"א. זה יונה בן אמיתי, ולכן הוא מנבא על הגויים בחג הסוכות. שואב רוח קודש מנבא על הגויים כי זה חג של הגויים. ולכן גוג ומגוג, תכף נקרא על כל מבשר ואומר, זה בחג הסוכות. חכה. אבל זה בדיוק מה שאנחנו עוברים. חג הסוכות נראה של הגויים, אבל לא פחות, הוא חג שלנו. בסוכות, עכשיו עוד דבר מעניין, כתוב בשמחת תורה, כמה בשמחת תורה פרים מביאים? כמה מביאים פרים בשמחת תורה? אתם לא טוב, לא לומדים, זה חומש, לא בחומר, אבל בואו נסביר לכם בשנייה, מי שקצת לזכור, שיהיה כל החיים לזכור את זה. מאוד קל לזכור. יש בפרשת פנחס, קוראים, אנחנו חפפים את זה, פנחס. פסח, שבועות, ראש חודש, 2 פרים, איל 1, 7 כבשים. ראש השנה, כיפור, שמחת תורה, פר 1, איל 1, 7 כבשים. פר 1, למה פר 1? כנגד מי זה? מי זה הפר 1? כנגד עם ישראל. עכשיו שימו לב, נקודה הכי חשובה, מאוד פשוטה ויסודית. אנחנו נברך מחר בערב, שהחיינו, זה אתם יודעים. אנחנו מחר בקידוש, מחר בערב, מברכים שהחיינו. למה? כי זה חג בפני עצמו. שמיני עצרת זה חג בפני עצמו. נגיד ביום השמיני ונברך שהחיינו. אחד הדברים הוא פר 1. עכשיו, מה החידוש? בואו אני אסביר בשנייה, זה משנה בסוכה, משנה הפרק האחרון. כידוע, כמה פרים יש? 70 פרים. כמה משמרות כהונה היו, אתם יודעים? 24. יוצא, פרים זה היה הקורבן הכי גדול, הכי חשוב. כמה משמרות קיבלו 3 פרים, כמה קיבלו 2. אם היה 72 אומות, כמה היה? כולם מקבלים 3, נכון? היה 70, 22 קיבלו, 2 לא קיבלו. הבנתם? 22 משמרות קיבלו 3 פרים, 2 משמרות קיבלו רק 2, כדי שיהיה 70. ברור? אם היה 72 היה הכל טוב. אומרת המשנה, ביום האחרון, אומרת הגמרא, עושים פייס, על מה? מי עושה פייס? מי עושה פייס על הפר האחד הזה? מחלוקת רבי וחכמים. חכמים אומרים, 2 המשמרות שלא קיבלו, עושים פייס על האחד הזה. רבי אומר, וכך הלכה, לא, כל ה-20 עושים גורל על הפר אחד. למה? חכמים לכאורה צודקים, נכון? 2 משמרות לא קיבלו, שיעשו עליהם פייס על האחד הזה. לא הגיוני. והרמב"ם פוסק כמו רבי. למה? תבינו טוב טוב ועד הסוף. אין 71 אומות, יש 70 אומות ויש אתה בחרתנו. עם ישראל אחרת לגמרי, ברור? לכן ביום השמיני כל המשמרות עושים פייס, ברור? למה? עם ישראל חי. עם ישראל זה לא רק כמו כל האומות. ואגב, מי החברים של עם ישראל? ואתם יודעים? תכף נסביר את הנקודה. לכן עם ישראל לחוד לגמרי. ולכן כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. רק, ראיתם רש"י בחומש? לא רואים רש"י. מה זה כל האזרח בישראל ישבו בסוכות? מה זה כל? לרבות גרים. אבל מי לא בסוכה? גויים לא בסוכה. גויים לא בסוכה. לכן גוי, אם הוא לא עובד זר, זאת אומרת, משהו של יהודי זקן או משהו כזה, לא מכניסים לסוכה. לא מכניסים לסוכה. למה? עם ישראל יושב לבד בסוכות. זאת הבדל, ואני אומר למה אני אומר את זה חריף. אני אסביר לכם בשנייה, וזה בדיוק הנקודה הכי מרכזית. אנחנו משפיעים על הגויים ולא מושפעים מהם במילימטר. במילימטר לא. ולכן עם ישראל יושב בסוכה, עם מי יושב בסוכה? מי יושב בסוכה? עם מי?
עם 7 צדיקים. אתם הזמנתם את מי הזמנתם? היום בערב את מי הזמנתם היום? עוד לא ישת בסוכה. את מי מזמינים היום? מחר בבוקר תאכלו בבית? את מי תזמינו? את דוד מלך ישראל חי וקיים. אנחנו יושבים בסוכה עם 7 צדיקים שבאושפיזין, ולא עם הגויים, אסור להם להתקרב לסוכה, ולא מזמינים אפילו גוי לסוכה. והחז"ל אומרים במדרש, חברים מקשיבים לקולך השמיני, סוף שיר השירים. מי זה החברים של עם ישראל? מלאכי השרת. לא על הגויים אנחנו משפיעים ולא מושפעים. אני אומר תמיד לחבר'ה, בכוונה, אתה רואה את התעתוע הקטן הזה? אני אומר על זה מלחמה. מי שרוצה להיות יהודי, לזרוק צעצוע כזה קטן ולא להשתמש בו כמעט כלום. אחד הדברים שאנחנו הכי מושפעים מהגויים, ואכן כשגם מחר הטרמפולינה הזה, אני מקווה יהיה כאן כמה שעות וילך הביתה, וגם לא יתבלבל, לא להתבלבל, או חושבים שהוא מציל העולם, אתם יודעים מאיפה הוא? נוצרי, אנגווליסט. אז מה זה אנגווליסטים? אתם מכירים את הנוצרים האלו? מה האמונה שלהם? יש להם 2 אמונות, שהיהודים יחזרו לארץ ישראל, יעני כמונו. אבל מה יקרה בסוף לפי יימח שמם וזכרה, והכל כמובן שטויות ועוד יותר שטויות. אחרי זה יימח שמו יבוא ויעשה, יש לך 2 אפשרויות ליהודים פה, או להתנצר או מה? זה הרשעים האלו, כך הם חושבים. ואנחנו לפעמים חושבים ומאמינים בטרמפולינה הזאת, אל תבלבלו. גם עכשיו רשע מרושע, 3 שמחר החטופים יחזרו ברוך השם, אבל בשביל זה צריך להחזיר 2,000 רוצחים, טירוף. אם היינו כמו שצריך, מחזירים את החטופים בלי אף רוצח, את הרוצחים נהרוג ונחסל בעזרת השם. עכשיו חיל האוויר בעזרת השם עוד כמה חודשים יוריד אותם בעזה, גם טוב. אבל תדעו לכם שזה בדיוק הנקודה. לכן אני אומר תמיד, תיזהרו להיות משפיעים ולא מושפעים. לכן אני אומר פה על הצעצוע הזה, חריף. מי שרוצה ללמוד תורה, מי שרוצה להיות בן תורה, לזרוק. ואני אומר עוד דבר, לא מספיק שאתה תזרוק, תגיד לכל החבר'ה לזרוק. כמה שעות הם רוצחים את הזמן, כמה שעות הם רוצחים פה, כמה שעות מגיעים לגיהינום עם כל השטויות האלו, ואנחנו, תורת משה אומרת, משפיעים ולא מושפעים. משפיעים על הגויים ולא מושפעים. איך משפיעים? יושבים בסוכה 7 ימים עם האושפיזין ולא בגויים. לכן כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אנחנו מצד אחד סוכה, מצד אחד גויים. ולכן אנחנו 4 מינים, גם זה, 4 מינים תמיד זה עם ישראל. לקחתם לכם 4, זה בדיוק מה שחז"ל מסבירים. 4 מינים קשור רק עם ישראל. האתרוג זה הצדיקים, הבינוניים, כולם ביחד אגודה אחת. כולנו ביחד אגודה אחת. למה? כל הסוכות זה אומר לנו עם ישראל חי. וגם הערבה, אנחנו חוזר לערבה, שזה היסוד שלנו תמיד. מה אומרת לנו הערבה? הערבה אומרת לנו נצח ישראל לא ישקר. הערבה הכי פשוטה, אין בה לא טעם ולא ריח, אבל הוא יהודי. זה ההבדל הגדול, יהודי, וראינו את זה לצערי לפני 2 הם שחטו יהודים, לא אכפת להם מה הוא חושב, מה הוא מדבר. כל יהודים, וזה לפעמים אנחנו לא מבינים. הגויים האלו מבינים, רואים יהודי, עם מחשימם, לא מעניין אותם אם הוא בדיוק משלנו, לא משלנו, כל יהודי. אנחנו בדיוק הפוך, מאמינים באמונה שלמה בכל עם ישראל, כל אחד ואחד מעם ישראל. ולכן אנחנו עובדים דווקא את הערבה, לא, לוקחים את הערבה, מנענים אותה, חובטים אותה. ועכשיו מה זה כל מבשר? מבשר ואומר. אומר לנו ב100%, לא 99, מלחמה עם הגויים, ואנחנו אומרים את זה גם היום, גם לפני 2 אמרנו את זה במוצאי שמחת תורה, כשהמצב היה הרבה יותר קשה, וימח שמם רצו להרוג אותנו, אתם יודעים, גם זה אומר, תזכרו, לא יתבלבל, כל הניסים אתם ראיתם בעיניים, זה לא, אני מספר לכם יום כיפור, שגם היה בסוכות דרך אגב, 6 הימים, לא הייתם שם בכלל, ראיתם לפני שנים מלחמה באיראן, מלחמה בחיזבאללונים, מלחמה בסורים שנעלמו ביום אחד, בפוטינים, מחשימם וזכרם, האיראנים, וכמובן החמאסניקים.
איזה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה, ואנחנו גם במוצאי שמחת תורה. שהיה ברור מה קורה, אמרנו ב100%, וזה כל מבשר ואומר. עם ישראל נצח, עם ישראל נצח. מה אומר לנו? ולא יתבלבל, ואני אומר את זה חריף. גם באותו לילה, כבר התקשרו לי מהצבא. מה מבקשים? דבר אחד. מהשב"כ ומהצבא התקשרו. מבקשו דבר אחד. תפתח את הישיבה כמה שיותר מהר. אני פתח את הישיבה במוצאי שמחת תורה. בדרך כלל עושים בין הזמנים. אמרתי, כולם מגויסים, אין בין הזמנים. כולם בישיבה. היה לחבר אפילו, החבר'ה באו הרי לחצי יום ליום שמחת תורה ולחזור בלי תפילין, הגענו להם תפילין. עשיתי עוצר יציאות בשבוע הראשון כמו בצבא. היה עוצר, אמרתי עכשיו כולם בתורה. מה הנקודה? וזה שצריך להבין, עכשיו אני אסביר עוד דבר. המלחמה שלהם, גם גוג ומגוג, גם הגויים של היום, זה לא להשמיד עם ישראל פיזית. להשמיד עם ישראל פיזית ורוחנית ביחד. מלחמה דת, להשמיד, להרוג ולאבד. ולכן ההתעללות הזאת, הרשע הזה הגדול הזה שהם עשו עם מחשימם וזכרם. ואנחנו כלומות זה, עם ישראל חי, נצח גם בקרב וגם בקרב הרוחני. אנחנו, תפקידנו היום, אנחנו רואים את זה בשנתיים האחרונים, שכחתם מה היה ביום כיפור וגם לנובה, מה היה בנובה, לא רוצים לקטרג על עם ישראל, יודעים בדיוק מה היה שם שמחת תורה, לא היה שם תורה ויראת שמיים. אבל התיקון הגדול, שמקום דמם כמובן קדושי עליון שנהרגו, אבל אומר לנו את האחריות שלנו על עם ישראל. אתה רואה את עם ישראל מאותו רגע, התעורר. עם ישראל מתעורר, ואפילו אנחנו. תורים מלא, ציציות כמובן, תפילין, הכל. מה זה אומר לנו? אחריות שלנו. אני אומר לחבר'ה תמיד, מה שאני תמיד אומר לחבר'ה, חושבים, עם ישראל כולו, תוך שנים יחזור בתשובה. כולו. יבואו אלפים ורבבות ללמוד תורה. מי ילמד אותם תורה? מי ייקח אחריות על זה? מי? לבד אי אפשר. צריך את כולם. תחשבו עוד, אתם כולם מסתכלים בעיניים קטנות, אז היינו ביום כיפור, ראינו אותם באים לתפילות, ראינו לסליחות הם באים, שלב ראשון. שלב הבא יבוא ללמוד תורה. מה ילמד אותם? יש 3 רבנים, תודה רבה, יהיה מאות ואלפי ישיבות, מאות, וכולנו צריך ללמד אותם תורה. כל אחד ואחד מאיתנו, אני אומר לנו, אנחנו עכשיו חוגגים את הושענא רבה, כל מבשר ואומר, ושמחת תורה. מה זה שמחת תורה? וגם זה בשנייה אחת, כתוב בתורה, ובחג הסוכות שמחת 7 ימים. המשך הפסוק, והיית אח שמח. מה זה אח? לרבות. איזה רבות? אח תמיד, גמרא אומרת, אח זה מיעוט. ב7 ימים שמחים בסוכה, בלולב. פה שמחים בקדוש ברוך הוא. מה זה נקרא שמחים בקדוש ברוך הוא? שמחים בתורה. ולכן תקנו את שמחת תורה. לכן אני אומר, תזכרו כלל. אני תמיד אומר לחבר'ה, החבר'ה תמיד משחקים את המשחק, אני לא ראוי ואני לא מסוגל ואני והכל והכל. אחרי זה הולכים ללמוד פיזיקה, מתמטיקה או מחשבים, עולים שם שמיים. אומרים ללמוד תורה, לא מסוגל, אני לא ראוי, שטויות. מה אומר שמחת תורה? יש 2 הלכות בשמחת תורה. 2 הלכות. כולם מקבלים הקפה, כולם מה עוד משהו, כולם עולים לתורה. כולם. למה זה? והאנשים משתצבנים, כולם צריכים, לוקח זמן. מה זה אומר לנו? כל עם ישראל שייך לתורה, כל עם ישראל חייב ללמוד תורה. כל בנייך לימודי השם. כל אחד ואחד מאיתנו צריך ללמוד תורה. לכן אני אומר גם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה. שבת הבא נתחיל וזאת הברכה, גם באגב, מתי עושים את השניים מקרא שזאת הברכה? מתי עושים? מתי? בעיקרון אפשר להתחיל עד בלבלו, משבת שעברה, מהאזינו. אבל לא רוצים, מי שלא, הושענא רבה או שמחת תורה, תגמרו. אבל אני אומר לכולם, גם תתחילו בראשית, ואני אומר לכולם להתחיל. ואני אומר עוד דבר חשוב, תלמדו על הרבה דברים. גם 2 מקרא, גם תעשו פרק יומי, תעשו משנה יומי, תעשו מוסר יומי, הכל. שכחתם יום אחד, תמשיכו.
בראשית פרשה ארוכה, גמרתם חצי, תמשיכו הלאה. אף פעם אל תעצרו, אף פעם אל תעצרו. כל החיים וכל בנייך לימודי השם. יצר הרע אומר, התחלת בראשית ארוך, מצרים באמצע, אני מפסיק, תמשיך עוד 20 שנה. לא תפסיק, יש היום 50 וכמה פרשיות, 54, שנה ראשונה תעבור 10, תגמור. כל השאר תגיע 3/4, שנה שנייה 20, שנה חמישית 60. שנה שישית אז תגמור את הכל. היה לי בחור, אני בכל מקום מדבר להם 2 קרא ועד תרגום, אמרתי להם גם תתחיל ואל תפסיק. אמר לי, אחרי 6 שנים הוא בא אליי יום אחד באיזה חתונה, כך אמרת לנו, עכשיו גמרתי פעם ראשונה, אחרי 6 שנים גמרת הכל. אבל הוא ממשיך. גם אני אומר כולנו, האחריות שלנו על התורה, על עם ישראל, על נצח ישראל, לנו ברור כשמש, זה כל מבשר ואומר. 100% זה הכל המבשר של תורת משה אמת, שמנצח את כל הגויים, זה הכל מבשר ועושה כל גאולה, שאנחנו נמצאים בתוכה, רואים את עם ישראל, וצריך להמשיך פי 1000 קדימה. בעזרת השם, והפסוק אני מסיים במה שהפסוק אומר, עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים. אומרים חז"ל, עומדות במלחמה, זכות שערי ירושלים שעוסקים בתורה. כשעם ישראל עוסק בתורה, 100% מנצח, גם מלחמות נגד גויים, גם בעם ישראל כולו. זה הביטחון, זה הושענא רבה, יום כיפור, שעם ישראל כולו חוזר בתשובה שלמה, זה היסוד. בחג הסוכות והשיא שמיני עצרת, אתה הורית לדעת, עם ישראל כולו חוזר בתשובה, עם ישראל כולו קשור לתורה, ולכן מה שאמרתי בזה מסיים. שמחת תורה 2 דברים, כולם הקפות, כולם עולים לתורה, כולם עושים 2 מקרא ו1 תרגום, כולם גודלים בתורה, וזה מברך את כל החבורה כולה פה, כל בנייך לימודי השם, שתזכו להגדיל תורה ואדירה, לעשות הרבה הסתה והדתה בעם ישראל כולו, נזכה כל מבשר ואומר, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו.